עשרה. צעד אחורה. כן, מעולה. בוקר טוב לכולם, שבוע טוב. יש לך את הטישו פה? אחר כך תחלק להם. הבאתי לכם טישו שתחלקו באולפנים. ראיתי אותם כמה הם היו עצובים השבוע ביום שישי, כשהם דיברו על משפט נתניהו. אז קודם כל להרגיע את כולם, וכמו שאמרנו, לא היה כלום, כי אין כלום. אמרתי את זה לאורך כל הדרך, שאני מגבה את ראש הממשלה, שאני מאמינה לראש הממשלה. אמרתי שבסופו של דבר מי שיעמוד לדין, יהיו כנופיית צלח הדין. אלה שיעבדו לדין. זה היועמ"ש לשעבר מנדלבליט, זה שי ניצן ובכירי משטרת ישראל. כפי שאמרתי, אני בטוחה שהמשפט הזה ילך ויתמוסס, ומי שיעמוד לדין בסוף זה אלה שתפרו את התיקים האלה. דבר שני, אני קוראת ליועמ"שית ולמשטרה להעמיד לדין באופן מיידי את אהוד ברק, שקורא למרי אזרחי. זאת מציאות שלא יכולה להיות. לא יכול לעמוד אדם בכיכר העיר ולקרוא למרי אזרחי. זה בניגוד לחוק. זאת הפיכה, זאת מציאות שאי אפשר להסכים לה, ושגורמי אכיפת החוק יתחילו לעבוד ויתחילו לפעול כדי להחיל את החוק הישראלי בכל מקום במדינת ישראל. שיש שבוע טוב ובשורות טובות. שרה, תושבי יו"ש מרגישים מופקרים.